שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר ראינו תנאי הכרחי ומספיק להפיכות מטריצות, היום נראה תנאי הכרחי ומספיק נוסף להפיכות מטריצות. בואו נתחיל. תחילה כהרגלנו, תזכורת. A מטריצה ריבועית מסדר n על n, A נקראת הפיכה אם קיימת B, כך ש-AB שווה ל-A שווה ל-I, B נקראת ההופכית ומסמנים אותה, B שווה ל-A מינוס 1. והנה המשפטים שראינו, ומשפטים קצת יותר ישנים שנצטרך גם הפעם. A הפיכה אז יש רק הופכית אחת, אם יש לי B ו-C כך ש-A, B שווה ל-I וגם C-A שווה ל-I אז B שווה ל-C, הופכי ימני והופכי שמאלי גורר שוויון הופכיים, שוב, בתנאי שהמטריצה ריבועית כמובן, A הפיכה אם ורק אם R A שווה N, הנה תנאי הכרחי ומספיק להפיכות, A מטריצה ריבועית כך שהדרגה שלה היא N, אז הצורה הקנונית של A היא I, כבר ראינו את זה, זה חלק ממה שנראה שוב פעם היום, ולמטריצות שקולות שורה יש את אותה הדרגה. בשיעור הזה נראה עוד שקילות להפיכות, A הפיכה אם ורק אם עוד משהו יקרה. אז בואו נראה מה המשפט אומר. המשפט הראשון אומר ש-A מסדר N על N, מטריצה ריבועית, A הפיכה אם ורק אם, A שקולת שורות למטריצת היחידה I. בתזכורת ראינו כיוון אחד, הנה עכשיו מגיע גם הכיוון השני, ולכן זה שקול להפיכות, כי זה משפט אם ורק אם. בואו נראה את ההוכחה, כיוון ראשון, A הפיכה, צריך להוכיח שיש שקולת שורות למטריצת היחידה. אנחנו יודעים ש-A הפיכה, לכן לפי משפט משיעור קודם, אנחנו יודעים שהדרגה שלה היא N, זה מה שראינו בתזכורת. לפי התזכורת, הצורה הקנונית של מטריצה מדרגה N היא ריבועית מדרגה N, כי I, ולכן A שקולת שורות למטריצת היחידה I. והנה הכיוון שני, נתון ש-A שקולת שורות למטריצת היחידה I, רוצים להוכיח שהדרגה של A שווה ל-N. אנחנו יודעים שלמטריצות שקולות שורה יש את אותה הדרגה, ולכן הדרגה של A שווה לדרגה של I שווה ל-N. זהו. סיימנו להוכיח, היה קצר ופשוט. מה נשאר לנו לעשות? רק דוגמאות. בואו נראה, הנה הדוגמה הראשונה. האם המטריצה הבאה היא הפיכה? אה, אוי, הנה מטריצה. מי זאת? זוכרים? הדוגמנית. מה אני צריכה לעשות אם אני רוצה לדעת אם היא הפיכה? אני צריכה לדרג. בבקשה, בואו נדרג. אהה, שימו לב מקבל... מה קיבלנו, התאפסה פה שורה. אין לנו דרגה מלאה. ולכן, נכון, הדוגמנית לא הפיכה, אין מה לעשות, את לא הפיכה. הנה עוד דוגמה, בואו נראה. אני לוקחת את המטריצה הבאה ואני רוצה לדעת האם היא הפיכה. מי זאת המטריצה? בי. 1, 1, 1, 1, 0, 1, 2, 3, 1, 3, 2, מינוס 1, 2, 5, 5, 4. מזל שאנחנו לא צריכים לנסות למצוא את b, כך ש ab שווה ל-i בשביל לגבור אם המטריצה הזו היא הפיכה או לא. יש לנו עכשיו הרבה מאוד דרכים לעשות את זה. אנחנו יכולים לבדוק דרגה, ואנחנו יכולים לבדוק אם היא שקולת שורות למטריצת היחידה. מה נעשה? בואו נדרג. הנה מה יצא אחרי הדירוג. קיבלנו שהדרגה מלאה, קיבלנו דרגה 4, ולכן המטריצה הפיכה. שימו לב שאין צורך לדרג לקנונית, אבל לו הייתי אכן רוצה לדרג לקנונית, מה הייתי מקבלת? אם האחד הזה הייתי מאפסת 8, 3, 1, הופכת את 3 ל-1, מאפסת את 2 ו-1, או מה שהיה נשאר פה, ומאפסת את מה שכאן, ומקבלת את מטריצת היחידה. הפיכה, אם ורק אם שקולת שורות למטריצת היחידה. הנה עוד דוגמה, מיצו לאלו ערכים של הפרמטר הממשי k, המטריצות הבאות, הפיכות. הנה הסעיף הראשון. c שווה למטריצה הזו, מה אתם אומרים? תסתכלו טוב, מה אתם רואים? אני מקווה שאתם שמים לב, זו מטריצה מסדר 3 על 4, היא בכלל לא ריבועית. אם היא לא ריבועית, אין לה סיכוי להיות הפיכה. לא משנה מה ה-k שתשימו פה, לא רלוונטי. c מראש לא הפיכה, כי היא לא ריבועית. טוב, לא היה חוכמה, בואו נעבור לתרגיל הבא. אה, הנה המטריצה. k, 1 מינוס 1, 0, 2 k, k פלוס 3, 1, 1, k, 1, k בריבוע מינוס k מינוס 1, 1, 4 k, k פלוס 5, k בריבוע מינוס k מינוס 1, k בריבוע פלוס 3. הפעם יש לנו מטריצה 1, 2, 3, 4, על 1, 2, 3, 4. מטריצה 4 על 4. תמיד כדאי לוודא קודם כל את הסדר. הפעם זה עובד. מה אנחנו עושים? נדרג. הנה מה מקבלים אחרי הדירוג, ומה אנחנו רוצים לקבל? שהדרגה תהיה 4. זוכרים? אחרי דירוג, המטריצה 4 על 4, רוצים להישאר עם דרגה 4, צריך כל איבר מוביל שיהיה שונה מ-0. אנחנו כבר דנו בדברים האלה כשדיברנו על מערכת משוואות. אתם רוצים דרגה 4? כל איבר מוביל שונה מ-0. במקרה שלנו מאוד פשוט k שונה מ-0, ממינוס 1 פה יש לי גם 0 ו-1, וכאן כמובן לא רלוונטי, כי k הוא מספר ממשי. ולכן מקבלים שהדרגה מלאה, אם ורק אם, כל איבר מוביל שונה מ-0, כלומר k שונה מ-0, 1 ו-1. ומה אומר לנו הסעיף ג' והאחרון? מה היינו עונים בסעיף ב', אם k היה שייך ל-c, מה קורה כש-k מרוכב? אהה, במקרה הזה כמובן יש לי אפשרות גם לאפס את k בריבוע ועוד אחד, ולכן התשובה עכשיו תהיה שהיא הפיכה אם ורק אם k שונה מ-0, מינוס -1, 1, 1, i ומינוס i. נוספו לי מכאן עוד שני ערכים רלוונטיים שיכולים לקבוע אם המטריצה הפיכה או לא. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא, וסוף סוף נוכל לנסח. את האלגוריתם למציאת ההופכית. תודה רבה לכם.